הנועם מלימלך, יש אומרים שהוא ראה את הבעל שם טוב, יש אומרים, הדעה הרווחת שהוא לא זכה, שהוא לא ראה את רבנו הבעל שם טוב, שהוא לא ראה את הבעל אפילו שהוא היה בגיל 40 מתי שרבנו הבעל שם טוב נפטר, אבל אומרים שהוא לא זכה לראות, הוא לא ראה, לא, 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 לא היה לו, הוא היה תלמיד של הבעל שם טוב, הוא למד תורה מפי המגיד ממזריץ', המגיד ממזריץ', הוא היה הרב של הבעל הנועם מלימלך, אבל הנועם מלימלך לא היה אצל הבעל שם טוב. הוא לא, לא, לא היה אצל הבעל שם טוב, או שאומרים שכן היה, ראה אותו מרחוק, אבל דבר אחד זה כן, שזה בטוח שהנועם אלימלך לפני שנפטר הוא ביקש להוציא אותו לאיזה מקום, הוציאו אותו והוא אמר שהוא משתוקק מאוד לראות את הבעל שם טוב, והוא עמד באותו מקום והוא אמר אני רואה אור גדול, ראיתי עכשיו את הבעל שם טוב ובאותו מקום שהוא עמד הוא אמר פה תקברו אותי. ומתי שהוא נפטר קברו אותו במקום שהוא אמר ששם היה לו אור לראות את הבעל שם טוב. הבעל שם טוב נפטר לפני, הרבה שנים לפני כן, כמה שנים נפטר לפני כן, אבל הנועם אלימלך אמר שבאותו מקום היה לו הערה של הבעל שם טוב והוא רוצה שיקברו אותו במקום שהיה לו הערה של הבעל שם טוב. הנועם אלימלך היה קיבל על עצמו לעשות אה, אה, סיגופים ותעניות, מסופר שהוא היה עולה על הרים והיה זורק את עצמו ומתגלגל ככה בכל השלג, היה עושה גלגולי שלג, היה עושה, עשה שבע שנים רצופות גלגול שלג ואחר כך שבע שנים רצופות גלגול של שמש וחום ולשכב על הרצפה שנמלים יאכלו את הבשר שלו ויעקצו אותו עד שהוא הגיע לדרגות שכל הגוף שלו היה מלא בעקיצות ושאלו אותו על מה הוא עושה את כל הייסורים האלה, את כל... הוא היה אומר אני מתקן גם שהייתי תינוק ובתור ו... ו... ילד קטן הכיתי את אמי מתי שהניקה אותי והיה אומר כתוב בתורה ארור מכה אבי ואמו מות יומת, מ... מכה אבי ואמו מות יומת הוא אומר על זה שהכיתי את אבי ואת אמי, את אמי שהייתי קטן שהייתי יונק ממנה על זה עושה את, את, את כל הגלגולים ואת כל האיסורים, וכמה פעמים נכנסו אנשים לראות אותו ומצאו שהוא שם את הידיים שלו בתוך האש ושורף את הידיים שלו היו אומרים לו מה זה? הוא היה אומר שהייתי מכה את אימי שהייתי קטן שהייתי מצער אותה שהייתה מניקה אותי ופעם אמא שלו דיברה איתו וסיפרה לו שאחד הנכדים שלו עמד והיה מניק או נתן מכה לביתו אז אימא שלו אמרה גם אתה עשית ככה שהיית קטן. הנועם המילים הצטער צער גדול והלך עוד פעם לסיגופים ועוד פעם לאיסורים ועוד פעם לדברים קשים על זה שהוא צייר את אמו אולי מתי שהוא היה קטן בזמן שהוא היה יונק מאימו והוא היה אומר ששתי הילדיים שלו זה כמו שתי מקלות של ספר תורה וחמש אצבעות זה כמו חמישה, חומשת, חמישה דיברות ב, ב, בלוחות ראשונות וחמישה דיברות בלוחות שניות הוא היה עובד על עצמו ומסגף את עצמו ומקדש את עצמו ומרומם את עצמו ומדבק דבקות עצומה בקדוש ברוך הוא הסדר יום שלו היה סדר יום מפחיד מחצות לילה הוא היה יושב ולומד היה יושב ולומד ודבק בקדוש ברוך הוא, היה יושן לפני חצות, חצות הלילה קם לתיקון חצות, לומד כל היום בבוקר תפילת שחרית בדבקות עצומה בקדוש ברוך הוא, אחרי כן היה מוסר את כל הסודות תורה שהוא היה מלמד את התלמידים שלו, אחרי תפילת שחרית, אחרי כן כל היום היה יושב לומד עובד את השם בתפילת מנחה מתפלל אחרי תפילת מנחה הוא היה אוסף את התלמידים והיה מספר להם סיפורי צדיקים סיפורים של צדיקים סיפורים של להידבק הוא היה אומר שסיפורי צדיקים אדם נדבק, ב... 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 נדבק בכל הקדושה ובכל המהות של הצדיקים ואחרי כן, ב... בתפילת... אחרי כן בתפילת ערבית אחרי תפילת ערבית הוא היה מקפיד מתפילת ערבית לא לדבר כלום עד שהוא היה יושן וקם תיקון חצות מתפילת ערבית סיום תפילת ערבית לא היה מוציא מילה מפיו לא היה מדבר כלום. מתפלל תפילת ערבית, לא מדבר, יושן, קם עוד פעם ב-12 בלילה, חצות לילה, תיקון חצות, כך היה כל החיים שלו. ומיום רביעי, מתי שבתפילת שחרית אומרים היום, יום רביעי בשבת קודש, יש לי שאומרים הלווים על הדוכן, מיום רביעי כבר היו רואים אצלו את שבת קודש. הוא היה מתכונן ומכין את עצמו לשבת קודש. ובשבת קודש הוא היה כמלאך השם צבקות. היה כמלאך השם צבקות. היה בקדושה, בטהרה עצומה שאין כדוגמתה.